אבן נייר או מספריים, המנצחת דופקת המפסידה, קצפת לפרצוף. זה הולך להיות מצחיק, מפחיד וכיפי לכולנו, אולי לנו. אבל יאללה, בואו נתחיל. אבן נייר או מספריים, המנצח בין השתיים. 1, 2, 3. 3. 1, 2. אחד, שתיים, שלוש. 3, 4. 3. לפחות זה טעים. 1, 2, 3. אלבבל. היה מאוד כיף. מאוד כיף. ביי יוש.